במהלך ועידת האקלים בגלסגו, אנחנו מדברים עם ישראלים שנמצאים שם, ועכשיו אני רוצה להגיד ערב טוב לניב מאירסון, ממגמה ירוקה שנמצא בגלסגו, שלום, שלום, ואיתו טל שניידר, שחזרה בסוף השבוע מהוועידה, שלום, שלום, גם לך. טל, תכף, את יודעת מה, אני אתחיל איתך, כי אני כן רוצה סיכום של מה שאת, הרושם שלך של מה שהתקיים שם, חוץ מההתנהלות הלא נכונה ולא טובה של כל אולי האירוע ודברים ופאקים, נגיד, הפקתיים שהיו שם, האם בכלל האירוע הזה היה עם משמעות, או שאיזה יופי, כולנו באנו, לחצנו ידיים, ברור, נתנו הצהרות, איזה יופי, וחזרנו למדינות שלנו עם הבעיה של הקורונה, שכרגע מטרידה את כל העולם ואימא שלו בערך. נכון, האופציה השנייה יותר רלוונטית, הקורונה הטרידה שם את כולם, והם רצו לחזור, כי היה בלגן ולא הכי נעים, אבל מה שקרה בוועידה הזאת, אולי בדומה לוועידת פריז, זה שהנושא עלה עוד מדרגה בסדר היום של הציבור. זה מעין טרנד שלוקח הרבה מאוד זמן, עשרות שנים אפילו, אבל את כן רואה שבאירופה, במדינות אירופה, חל שינוי אפילו בהצבעה של האנשים. אצלנו בכלל אין מפלגה ירוקה שמצביעים לה, אבל באירופה בהחלט יש מפלגות ירוקות שמצביעים להם, ומה שבעיקר קרה בהנהגה הנוכחית, זה שהיא תפסה שכדי ליישר קו עם העולם, וכדי להיות במעין אחווה תמים, צריך לתת גם את ההצהרות הנכונות. עכשיו, פוליטיקאי שנותן הצהרה לגבי שנת 2050, בסדר, מי שרוצה להאמין לו בהצלחה, יש הרבה אנשים שלא מאמינים לנפתלי בנט על הצהרה מלפני חצי שנה, ברור. זה 2050, זה הצהרה שבאמת, הוא לא חייב לעמוד מאחוריה, אבל כן ראינו חידוד מסרים או דגישים על כל מיני דברים, את יודעת, אולי הדבר הכי קונקרטי שאני שמעתי, זה שעד 2025, שזה כן מעבר לפינה ואנחנו יכולים להרגיש את זה, כל האוטובוסים יהיו חשמליים, למשל. או הכמות כסף שהולכת לזרום עכשיו למטרו, כדי להפחית פה באמת את השיבוש ברכבים, אשרי המאמין, אני לא, אני מהצד הסקפטי. תראו, אני רק אגיד עוד מילה אחת, את זה אני כן ניסיתי לשאול הרבה פעמים, גם את שרת האנרגיה, את שרת הגנת הסביבה תמר זנדברג, מדינת ישראל מאוד מאוד תלויה בהסכמי הגז, שהיא חתמה בשנים האחרונות, שר האוצר שטיינית, ראש הממשלה נתניהו הקודם, ראש הממשלה לשעבר, הם היו חסידי הסכמי הגז, ככוח שהוא גם כוח כלכלי וגם כוח ביטחוני. הם לא באמת יכולים גם לבטל הסכמים שנחתמו על ידי אנשים אחרים, בואי נודע על האמת. עכשיו, לא רק שהם לא יכולים לבטל את זה כרגע, גם קפריסין או יוון או איטליה, הם באמת רוצות, את יודעת, היא נמצא שם ראש ממשלת איטליה, שר האנרגיה של, שר הגנת הסביבה של קפריסין. הם באמת מוכנים לבוא ולעבור כרגע בתוכנית סדורה, שוב, זה לא, אי אפשר לעשות את זה בפרק זמן קצר, אבל הם מוכנים לשים עכשיו יעדים לביטול הסכמי הגז, אני לא חושבת, כי גז הוא גם פחות מזהם מפחם, אבל אנחנו עדיין רוצים להשתחרר גם מזה, אז לא יודעת להגיד לך, זה נראה עוד מאוד ככה, לא משהו שהציבור יכול להרגיש אותו באמת כרגע. אז ניב, מה אתה אומר? אתה שומע את הדברים האלה, ואיך אומרים אצלנו מילים יפות, יפות, אבל אין מה. ההמשך הגיע. כן. אז אני רוצה לבטא את הביקורת באמת, שהיא לא תהיה ביקורת רק ממני באופן אישי או ממגמה ירוקה, אלא חלק מקואליציה של ארגונים ברמה בינלאומית, שאנחנו נמצאים עכשיו בכנס שקוראים לו ה-People Summit. ה-People Summit זה בעצם כנס אלטרנטיבי שקורה במקביל לקופ, כלומר לכנס הרשמי של הממשלות, הוא יותר של אקטיביסטים, של ארגונים שבאים יותר בקו ביקורתי כלפי מה שקורה בקופ, ואני אספר, אני אתן את הביקורת דרך אירוע שהייתי בו היום, זה היה אירוע שהיה הקרנה של סרט שקוראים לו The Black Black Oil, והיה שם גם מדען שקוראים לו קווין אנדרסון, שהוא ממדעני האקלים הבכירים ביותר בעולם, וגם ממי שיוצא נחרצות כנגד הקו של המדינות, שהוא מאוד פשרני. ואחד הדברים המאוד מעניינים שהוא אמר שם, זה הוא דיבר על היעד הזה של נט זירו, שזה איפוס פליטות נטו. כלומר, זה לא באמת, זה מה שהכריז עליו גם בנט, זה אומר, זה לא באמת שנגיע לאפס פליטות, אלא שמסתמכים על זה שאולי בעתיד יהיה טכנולוגיה של לכידת פחמן. וראו גם בסרט הזה, ראיינו אנשים מהחברות נפט, וראו שהם מאמצים את זה, הם שמחים עם היעד הזה, הם מאוד רוצים אותו, וכבר קווין אנדרסון אמר, אם חברות הנפט כל כך מרוצות, זה מעלה לנו איזושהי חשדנות. וזה, אתם רוצים לדחות את הפתרון של הבעיה, על ידי זה שהם יגידו, כן, אנחנו מפתחים כאלה טכנולוגיות.
למרות שכלכלית זה לא ישים, אפילו לא לעוד 10 שנים, ואז הם יכולים להמשיך להפיק נפט וגז. וזה הביקורת שלנו על זה שגם הגאפ רפורט, זה דוח מטעם האום, הראה שהפרויקטים הפוסילים המזהמים שמתוכננים עד 2030, הם פי 2 או פי 3 ממה שיאפשר לנו לעמוד ביעדים של הסכם פריז. אז בגלל זה אנחנו ביחד פועלים באמת כרשת עם פעילים מכל העולם, כדי לדחוף את הממשלות, את ממשלת ישראל שהיא בכלל בצעדים הראשוניים, וגם ממשלות אחרות בעולם שהן בצעדים יותר מתקדמים, אבל עדיין לא שם. אתה יודע, אני מנסה להבין אם, הרי זה נראה שכל אחד, סליחה, תקוע בבעיות של עצמו ובעניינים שיש לו במדינה שלו, אבל זה נראה שמישהו שמספיק אולי שמדינה גדולה אחת או מדינה בעלת השפעה אחת תעשה צעד מאוד מאוד משמעותי ומאוד גדול כדי, כמו מונופול, להפיל את כל האחרים שבעצם ממשיכים לזהם או שלוקחים חלק בזיהום או מה שזה לא יהיה. וכרגע זה נראה עם כל זה שיש לזה יחץ מדהים וגדול, זה נראה שזה לא ממש מעניין את מנהיגי העולם שלנו. בוא נודה על האמת. כן, אני כן חושב שיש לזה הירתמות ברמה של ארצות הברית והאיחוד האירופי, אבל גם לא מספיק, וגם של הרבה מדינות כמו סין ורוסיה שהן בעיה מאוד גדולה. אבל אני לא חושב שזה רק מדינה אחת. אני חושב שכל מדינה צריכה לקחת חלק בשינוי, ואם את לוקחת את כל המדינות שהן ברמת פליטות של ישראל, שזה פליטות יחסית נמוכות, את סוכמת אותן ביחד, זה בערך חצי מהפליטות ברמה העולמית. אז גם כל מדינה יכולה לעשות שינוי מאוד גדול. וכמו שאנחנו הובלנו ברמה של החיסונים, כן אפשר להגיד על זה שבנט דיבר בנאום של האום, שאנחנו רוצים, שאנחנו נהיה מובילים עולמית וכאלה. כרגע יש מהפכת אקלים במילים. הפוליטיקאים שלנו התחילו לדבר על זה. זה צעד ראשון. עכשיו אנחנו רוצים לראות מהפכה בפועל, שזה לא להפוך אותנו למעצמת גז, כמו שמנסים. ואני חושב שכן, כן יש החלטות האמיצות שמתקבלות. זה לגמרי לא מספיק, אבל בשביל זה אנחנו כאן, כדי לדחוף יותר חזק. וזה השנים שבהם השינוי חייב לקרות, ולא תהיה ברירה. המדינות יהיו חייבות לדחוף את זה, גם ארצות הברית, גם ישראל, וכל מדינה יכולה לעשות את השינוי שלה, שידחוף גם מדינות אחרות, וגם להיות מודל לחיקוי. וזה מה שאנחנו רוצים לראות מישראל גם. את יודעת, טל, לסיום, איך באמת מדינה או ראש מדינה מאפשר לעצמו להבטיח הבטחות לשנת 2050, כשהוא לא יודע אם הוא יסיים את הקדנציה שלו בעוד חצי שנה, או בעוד שנה וחצי. בואי, כי זה נראה לי קצת אפילו לא רציני. על הדרך, זה הלחם והחמה של פוליטיקאים להתחייב לכל זה נכון, אני מסכימה איתך לגמרי, ואת יודעת, בעניין הזה לבוא כאילו בהצהרה כזאת של עד 2050 אנחנו... לוסי, בשנת 2050, מי תהיה זו שתתקשר אל ראש הממשלה לשעבר נפתלי בנט, את או אני, ותגיד לו, סליחה, התחייבת ב-2021 על אפס פליטות. כאילו, אני אהיה כנראה בת 80, אני לא יודעת בת כמה את. אבל זה בדיוק העניין, הוא שיבדל לחיים ארוכים, כן, אבל יש מצב שהוא לא יהיה איתנו, אז על מה אתה מתחייב? הוא יהיה בן 79, אז מה אנחנו נעשה? אנחנו נשב בבית אבות ונדבר על הפליטות. באמת, זה לא... זה לא, ככה זה פוליטיקאים, הם ממציאים דברים לקפי שנתיים קדימה, חודש קדימה, אז את מדברת איתי על התחייבות של 30 שנה. אבל זה בדיוק העניין, את יודעת, אני אומרת, אני חושבת שאתה לא יכול לתת התחייבות לפני שאתה מבצע מעשים. לפחות נראה שהממשל של ביידן עושה יותר צעדים ומעשים בכיוון של לשנות, ככה לי זה נראה, את יודעת מה הדיווחים, אבל גם ביידן, בואי נודה על האמת, מספיק שהרפובליקנים מתחלפים. מה איתו ב-2050? את חושבת שביידן ב-2050 כבר לא... ביידן בכלל התקשר איתנו בגלים אחרים ב-2050. אני רוצה להגיד לך יותר מזה, לא רק שהם מתחייבים ל-2050, נפתלי בנט וגם ראשי מדינות אחרים אומרים בצורה מפורשת שאת 50% מהטכנולוגיה כדי לפתור את הבעיות עוד לא הציעו, כי עוד לא יודעים אפילו מה היא. אז באמת... זה ממש, כן, זה דיבורים, אבל זה כנס אקדמי בסך הכל, וכנס של אקטיביסטים, וראשי המדינות תפסו טראמפ, כי הם קלטו, אני חושבת, שהציבור בכל העולם, שוב, אמרתי, בישראל עדיין לא, אבל תורת ציבור במקומות אחרים בעולם, שמאוד, שמדרג את הנושא הזה בסקרים, כנושא מספר אחד, אז הם מנסים ללכת, ואני באמת חושבת שחלקם באמת מאמינים במה שהם עושים. פה בישראל אני בתחושה שזה בעיקר למטרות... כמו שאמרתי, קשרים גלובליים, להיות בקשר טוב עם האמריקאים, עם הקנדים, עם המקסיקנים, עם האירופאים, זה המטרה של זה, להציב את ישראל, לבנות לה איזשהו יחסי ציבור,
כולם מבינים שכל עוד שהסינים לא נמצאים בסיפור הזה, ולא תורמים את חלקם, אז הכדור הארץ יהיה בבעיה. בדיוק, אני חושב ששם תמון הכלב, כמו שאומרים, ניב מילות סיכום. כן, אז משפט אחרון, אני רוצה להתייחס לנושא של 2050, אני באמת מסכים שאנחנו חייבים יעדים שיוצבו לעכשיו, אנחנו כן רואים מדינות אחרות ללמוד מהם, עם כל הביקורת, גם בריטניה שמערכת את הקופ, שיש לה יעד של 68% הפחתה בפליטות עד 2030, חייבים יעדים לעכשיו, ל-2025-2030, אין לנו זמן לחכות, זה באמת העתיד שלנו, זה החיים שלנו, ואנחנו רוצים פעולה חזקה עכשיו, כדי באמת להיות מנהיגות אקלימית, אנחנו מצפים, אנחנו נמשיך לפעול, ונמשיך, אנחנו ארגון משקיף בעצם, ברום, אנחנו באים כאן בעצם כדי לפקח, כדי לדאוג, לראות מה הפוליטיקאים עושים ומה הממשלות עושות, ואנחנו נמשיך לדרוש את זה, ואנחנו מקווים שנראה בשורה באמת גדולה בסוף של הקופ הזה, גם מבחינת ישראל וגם ברמה העולמית. כן, ניב, תודה רבה לך, טל שניידר, תודה רבה לך. אנחנו נדבר אולי מחר, אני והטל, על ענייני התקציב, סלפים ומה שביניהם, וההליכות בתוך המליאה, וסוכרות על מקל. תודה רבה לך, תודה. ניב, טל, תודה רבה לכם, ותודה רבה לצופים ולשותפים של דמוקרטי TV.